חדשות מתות ועיתונים ברמות כל סוף שבוע תמונות משפחתיות של אחרים בחלונות צורכות אותך אתה יוצא כשלפח חושך נבוש בשחור אתה נוסע ונוסע כאילו טעות כאילו יש מזה סי שרק אתה יכול לשבור אתה מסתיר את המכות צעים פתוחים וצלקות שלא יקנידו אתה זוכר בתים קטנים שאחרים לפני שנים כבר שכחו לפעמים אתה שוקע וסופג את הכל לפעמים אתה פוגע העיקר לך מכל כאילו יש איזה כאב שרק אתה יכול לסבור יש איזה שיא שאתה לא שברת יש איזה כאב שאתה כבר הכרת יש איזה כפתור שרק אתה יכול לסגור אבל יש בחוץ חיים שאתה לא הספקת יש עוד אהבה שאתה לא אהבת ויש איזה כפתור שאף אחד אף פעם לא יסגור והוא נרדם ומתעורר שולח יד ולא זוכר שאין שם אף אחד ובחלום צומח ילד קשור מאחור וזה הילד שבך אבל קוראים לו לחזור כאילו יש איזה כפתור שרק אתה יכול לסגור יש איזה שיא שאתה לא שברת יש איזה כאב שאתה כבר קרקע ויש איזה כפתור שרק אתה יכול לסגור אבל יש בחוץ חיים שאתה לא הספקת ויש עוד אהבה שאתה לא אהבת ויש איזה כפתור שאף אחד אף פעם לא יסגור אפשר להנתיק אין קץ לבריא
חל כשהערב עורה. אומר לך כך בינינו, חור טבל עוד כואב. לא עד כדי הנכון, ואולי אני כותב. כואב אבל שהיה כבור ורק מנגינות מזכירות
בחוץ אפשר להיות משוחרר מכל פחד רק כשהטבע ואני ביחד. עכשיו בלתי אפשרי בוא נתפוס למרינו את קשר עצר והגור דה להמשיך לברוח מה שתמיד רצינו לשכוח. ילד טוב משאיר צלחת ריקה. תגדל, תגדל ותהיה גנרל, תהיה אסטרונאוט ותעוף לחלל. אתה לא רצית להיות אפילו חייל או סתם להיות כמו כולם כשתגדל, אבל אותך אף אחד לא שאל. כשתגדל ותראה איזה ילד אז תגיד לגוזר לא צריך. כשתגדל, כשתגדל ויהיה לך ילד שיבוא וישאל מה יהיה כשתגדל, אז תגיד לו עזור אל תשאל. לך הביתה, עזוב את בית הספר, אמרו שממך אבל לא יצמח שום דבר. אישה גדולה ואיש במשקפיים ימשיכו לרדוף עד הסוף, עד עפר. תגדל, אל תתערבב בקהל, תשקיף מן הצד, תתנדנד באוסר. להיות שם בכלל אז מה אותך אף אחד לא שאל. אתה נשארת גוזר שנפל. כשתגדל ותראה איזה ילד אז תגיד לגוזר לא צריך. שתגדל, כשתגדל ויהיה לך ילד שיבוא וישאל מה יהיה כשתגדל, אז תגיד לו עזור אל תשאל. צריך שתגדל, שתגדל ויהיה לך ילד שיבוא וישאל מה יהיה כשתגדל, אז תגיד לו עזור
פגישה. אז תגיד לו
Yeah.
מכתב מארץ חדשה, דצמבר 1950. ואולי מרחוק איזה אושר מתגנב
שנת 50 סוף דצמבר בחוץ מלחמת רוחות השלג צנח כאן לפתע לבן מזכיר לי נשכחות עוד הפצע פתוח הייתי פשוט מספר לה את מה שלא יגיד מכתב כאן אם תרצי יש לך בית ואותי יהיה לך המון צחוק ילדים בין הבית וחלון משקיף לים מלאכים בחולה
לשון וחלומך ברוח חרוז במגינה נו מפרח נו מי נו מי ילדה
רוצה לצאת לשתות, לנקוד, לנקוד, לשתות. גם אני רוצה לחוק שמחת חיים ברמקולים שלא טועים כבוד. גם אני רוצה לחטוף, לאכול, לטרוף, לצלול, להגיע את הכל, לפוס את כל מי שעומד בדרכי, לעמוד על שירים בלי לקרוא. גם אני רוצה אקדח קטן שפותר דתות וסוגר עניין. אני רוצה לשלם עם זמן מתחת לשולחן על זה עבד באמן גודלמן. גם אני רוצה לשלוף משהו ולצחות בביטול, להגיד בזמצול. קליתי, בחרתי, פתחתי, סגרתי, כיוונתי, הריתי, פגעתי בול. שיר עם אבא עונה וקיבל חנינה בן של אבא יסדר לי חיים קלים בצבא אבא ישלם ובטל את התלונה גם אני רוצה לשרב ומתרגש לצטים להתגרש להשקיע להשתמש לזאת להתקפש לגמור מהר לרוץ ולספר גם אני רוצה שתבוא עליהם הסבות היחיד החדשות שעשיתי שמועות שמות שקרים וסקרה לי ומושות גם אני רוצה לתקור ומבטי ביוגרפי חינוכי וחוספנים לחפש אותי למצוא את עצמי להגיד אני זה אני זה אני אני רוצה הכי גדול הכי מהר אני רוצה הכל הכי טוב, הכי ירדן אני רואה את זה מולי, צבעוני, אי על המסך שלי אני רוצה להיות שם, אני רוצה להיות שם אני רוצה גם, אני רוצה גם גם אני רוצה לקרוא לתוסף כדורגל או כדורסל אני רוצה להכיר את מונליזה אורגינל אני רוצה להיות ידיד בין ידידי המוזיאון גם אני רוצה סלון עם חלון ומקל שמשקיף גם אני רוצה חבר בכנסת ומאס ההכנסה גם אני רוצה להריץ ולהקפיץ להפיל את המוצא גם אני רוצה שומר או שניים מצמות בדיבוצינה גדולה גם אני רוצה מקום בנהלה של מפלגה שתיקח אותי אצלה אני רוצה הכי גדול, הכי מהר, הכי יפה אני רוצה הכל הכי טוב, הכי הרבה אני רואה את זה מולי, צבעוני, תהיי על המסך שלי אני רוצה להיות שם, אני רוצה להיות שם אני רוצה גם, אני רוצה גם אבל איפה אני? ואיפה כולם? איפה אני? איפה כל העולם? אני יושב כאן סתם כל כלי כמו היה אני רוצה גם אני רוצה גם אני רוצה גם אני רוצה גם אני רוצה הכי גדול הכי מהר הכי יפה אני רוצה את הכל הכי טוב הכי הרבה אני רוצה להיות בכף עיניים שפתיים רגליים וזאת אני רוצה להיות הבן של כל האמהות Sweet.
יום עוד
מול הקצב. אני עוד לא מפסיק את זה, אופה. בגפיים! אוקיי, שקט עכשיו. בהופעות מיצינו את הנושא, נכון? זאת אומרת, לא, כאילו קבענו את המשפט, את הצעה? כן, אני חושב שדיברנו, אז כאילו, כי... מיצינו. לא, בואו, אולי נחזור באמת על הקטע של איך שאתה מדגים ואתה מראה על קשרים בין... שהרגשת... זה לא כל כך הלך. אם אתה רוצה. דוגמה... אני יכול להביא לך דוגמה לשיר הזה, למשל. אז אותו שיר יכול להיות... שכשהוא נולד, הוא נולד ככה. זה כבר משהו אחר. כאילו... איך קורה ה... זה... זו דוגמה לכניסה של מפיק שלוקח שיר ו... יכול לעשות ממנו משהו אחר לגמרי. לא, בשיר הזה זה לואי להב. בשיר הזה זה לואי להב. קיבל את השיר כמו ששמעת אותו בגרסה היותר יוונית, והעביר את השיר, את כל השיר הזה, איזשהו תהליך, שבסופו של דבר הגיע לתוצאה שאתה שומע, שהייתה נכונה מאוד לאותו תקליט שהוא עשה, לאותו אומן שהוא עשה, לגידי גוב, ולרוח הדברים שאז הם היו בהם. למשל, דוגמה דוגמה ש... משיר שאני... למשל בנזין, חופשי זה לגמרי לבד. אז פה יש ריף שעולה ככה. בעצם, זו דור השפעה של מוזיקה היוונית, כי הדבר הזה... זה, אם לוקחים קצב כזה... זה כבר משהו אחר לגמרי. זה שילוב בתוך משהו שהוא רוק אנד רול ודיסטורשנים וכזה, ריף כזה, זו ההשפעה של... יש לנו להסתכל על עצמך עכשיו, אחרי כבר ימידה, 20 שנה בערך, אתה יוצר פעיל. אני יוצר פעיל כבר הרבה יותר מ-20 שנה, זאת אומרת. התחלתי לכתוב בגיל 20 בערך. אבל זה היה לעצמי בדרך כלל, זאת אומרת. בתוך כור ההיתוך של עצמי. וכמובן,
כשבאנו ליעקב עם הקסטה המפורסמת, וזה, אז... זאת אומרת, שם התחילה הדרך שלי ושל בנזין, להגיע לחוצה. יעקב, היה ברור שאתה, זאת אומרת, בקשר שלך עם יהודה, זאת אומרת, לא רק פעלת כמפיק מוזיקלי שיוצר, אלא אפילו אם התחברת ביחד, עשיתם כמה מסעות מדהימים בתודעה הישראלית בכלל. כאילו מה, זאת אומרת, מה קרה בקשר הזה שהרגשת שאני היית גם מפיק מוזיקלי עוד לפני כן? זאת אומרת, שהרגשת שפה אתה... לא הייתי מפיק מוזיקלי לפני כן. את הניסיונות הראשונים שלי בהפקה מוזיקלית דווקא עשיתי עם בנזין. באיזשהו קראתי שהייתם. ניסיונות שהונצחו, אז היו לי ניסיונות אחרים קודם, אבל הם לא הונצחו באף מקום. יש משהו בקשר בין קבוצות יוצרות, שבדרך כלל מבוסס על קודים משותפים, על מכנים משותפים, על כימיה אישית, על השקפות עולם שנפגשות, או מנוגדות, אבל יוצרות משהו ביחד. זה משהו שקרה בתהליך של עבודה, נפגשתי עם כל הקבוצה הזאת בהתחלה, ועם הזמן לאט לאט היה לי ברור שיש לי פה איזשהו דיאלוג יותר פורה עם יהודה, וזה היה כנראה הדדי, ולכן המשכנו, גם אחרי שהלהקה התפרקה, המשכנו לעבוד ביחד ולעשות דברים שהם בעצם נוגעים בכל התחומים, גם בניהול וגם בהפקה מוזיקלית וגם בכתיבה, המעורבות היא הדדית. אף אחד לא כל הזמן עושה הכל לבדו. יש כל מיני שיתוף ועירוב והתייעצות ופידבקים בכל דבר, וזה גם פולש למעבר למקצוע. גם שיחות על דבר שקרה היום בארץ או בעולם יכול להיות נושא לשיחה שבעוד שבוע יכול להיות בתוך שיר או טריגר למשהו אחר שנכנס ליצירה. וזה באמת כבר בא בגלל כל אותם דברים שמניתי קודם. זה בערך הסיפור, ואני שמח עליו, כי אני חושב שזה הזדמנות. אני נורא אוהב עבודה של של הרכבים, של קבוצות. אני מאמין שפחות במוזיק, בכמה תחומים, במוזיקה, בקולנוע, יצירה בדרך כלל היא לא של איש אחד לבד, אלא התוצאה הסופית, אני מתכוון, היא מפגש של כמה מוחות. הדברים שאני הכי אוהב לפחות הם כאלה. ופה נוצרה איזו הזדמנות שבינתיים היא נמשכת כבר כמעט 20 שנה, ויולידה תוצאות שיולידה. אני מאמין שמילים שכתבתי לא הייתי כותב אלמלא היו לי את המנגינות של יהודה ואת הרוח של הדברים שהיה בתוכן, ושיחות שקדמו לזה על דברים אחרים שלא קשורים בכלל למנגינות, שהם נגיד הרקע משותף ששנינו שלשנינו יש הורים, למשל ניצולי שואה, דברים כאלה שהם כן קודים או מכנים משותפים, או השפעות מוזיקליות שהן זהות או לא זהות אפילו, או ויכוחים אפילו, מרים, והניצוצות שיוצאים מהם, האש, שזה גם בסופו של דבר נכנס לתוך יצירה, אם זה הופך לדבר מעניין ושווה, זה גם דבר שאי אפשר לבטל אותו. זהו, זה הצד שלי לפחות. מסתכלים על התלמידים שלכם, אפשר להגיד שרואים קצת את המסע גם של החברה הישראלית, לא רק של שניכם. בהתחלה, אני יודע, דרך, כמובן הרוק, בהתחלה, איזשהו, נגיד, השפעה ישירה מבאמת המערב, מה שאתה קורא, לאחר מכן נפתה פתאום צלילה לתוך השפעות יווניות, אחרי זה השואה ואחרי זה. זאת אומרת, איזשהו מסע שאתם עברתם, כשאתם מסתכלים על זה אחורה, זאת אומרת, איך אתם רואים, כאילו, איזה מסעות עברתם, כאילו, ב-20-30 שנה? אני יכול להגיד את זה בשני משפטים. זה מסע טבעי של התפתחות והתבגרות, שהוא מסע אל איזושהי אמת פנימית, בקצב שלנו, עם הכלים שאנחנו רוכשים במהלך הזמן להתמודד עם מה שאנחנו מגלים כל הזמן או לומדים לדעת, וזה בא לידי ביטוי כמובן ביצירה. זה חייב לבוא לידי ביטוי ביצירה. זה בא כמובן לידי ביטוי במקרה שלי בטקסטים או בנגיעה שלי בהפקה מוזיקלית, במקרה של יהודה כמובן במנגינות ובטקסטים שהוא כותב ובדברים שהוא עושה. זה תהליך
שהוא לא נגמר אף פעם, שיש בו איזה חיפוש, חיפוש אחרי איזושהי אמת חדשה, שאתמול אולי לא ידענו אותה, והיום אנחנו יודעים עליה עוד משהו. אני מסתכל קדימה בדרך כלל, אני... כשאני חוזר אחורה, אז אני... זאת אומרת, אני תמיד ביקורתי, אני תמיד אומר, אולי פה הייתי יכול לעשות את זה אחרת, למה לא עשיתי את זה ככה, ולמה עשיתי את זה ככה, ואני יודע שמה שעשיתי הוא נכון לזמן שלו. אני עכשיו מסתכל קדימה, ואני צריך למצוא את ה... את כל השבילים לשביל אחד, שביל אחד של שני ערוצים, מה שנקרא. זה חיפוש, זה חיפוש כל הזמן. ואיפה אתה נמצא עכשיו? אני עכשיו, אני משלב הרבה דברים יחד. זאת אומרת, אני עכשיו נוגע... זאת אומרת, בכל ההשפעות שלי עם הטכנולוגיה החדשה של המחשבים והסימפולים וכל מה שאפשר לעשות עם זה, ואני משתמש בזה בוא נאמר כטייפ שדרכו אני מנתב מספר דברים ומספר ההשפעות או את כל ההשפעות לדבר אחד. ואני, אני מחפש כל הזמן. זה ברמה הטכנולוגית. לא ברמה הטכנולוגית. ברמה הטכנולוגית זה רק... כל הדבר הזה, כל האולפן הזה, זה בסופו של דבר... זה בסופו של דבר טייפ שני ערוצים. שיש דרכו עוד ועוד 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 ערוצים, שדרכם אתה צריך בסוף לעשות... הכל הזה, זה בפנים, זאת אומרת... כל ההשפעות, למצוא את הדבר שהוא אתה, עכשיו. אדם, באמת, זה טיפ-טיפה, אני צריך להשתעשע, אני קצת יותר, אתם אומרים, אני לגמרי באינסטינקט מסכים ומרגיש אתכם, אבל בכל זאת, בואו מדברים על להגיע לאמת, להגיע לשלם, לדעת שזהו זה. מה זה האמת הזאת? אני יכול להגיד... אלף, אין כזה דבר השלם. לא, אין דבר... קודם כל, בוא נצא מזה כבר. לא, אין דבר... לשלם לא נגיע אף פעם. אבל אמרתי שזה הרבה, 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 הרבה שבילים שבסוף אתה מנסה... כשאתה מגיע לדבר הזה, לשביל האחד, זה השלם שלך. אולי הוא לא שלם של מישהו אחר, אולי הוא... אני חושב שהשלם, כמו שאני רואה אותו, בכלל. זה החיבור בין פה לפה. זה, איך שוב רואים, הראייה הנכונה, החיבור הנכון. זה השלם של כל בן אדם. ואיך אתה יודע? איך אני מה? שיש חיבור. איך אני יודע שיש חיבור? אני יודע איפה הייתי קודם, ואני יודע איפה אני היום. וכשאני מסתכל אחורה, אז אני מסתכל על המקומות שלפעמים בראייה אחורה, אני יודע שזה היה חלק, ועוד חלק, ועוד חלק. היום אני יודע שכל החלקים האלה מתחברים לפאזל אחד. ולפי זה אני יודע. זה מצב נפלא, אני חייב להגיד. אולי סתם ככה, תראינו כאילו... מה, אתה רוצה דוגמה? כמה צלילים, וכל זה... כמה צלילים, זה פה... דוגמה לדבר כזה, שאתה יכול לעשות... סתם, כל תקופים, אתה יכול לעשות גם מזרחי וגם מערבי וגם דברי. זה מערבי לגמרי?
לעשות הכל, לא פתוח. השאלה אם יודעים מה רוצים. הלו? תודה לכם. אני רוצה בכלל לבדוק אתכם, זאת אומרת, רק שנייה, אני חושבת, הנה. רגע, אתה הולך אחורה, תוך כדי, אנחנו עושים עוד בדיקה מבחינתיים. אוקיי, בסדר. תדרוס אותו. מה שהייתי רוצה לבדוק אתכם זה... איך אתם, באינסטינקט שלכם, חשים... יש דבר כזה בכלל, מוזיקה ישראלית? יש כמה דברים שאפשר כבר לייחד אותם ולהגיד שהם אופיינים למקום שלנו. קודם כל ובעיקר המוזיקה שאנחנו קוראים לה מוזיקה מזרחית, מוזיקת הקסטות, שהיא לדעתי תופעה די ייחודית מבחינת המוזיקה העולמית. אין הרבה דברים שדומים לה. יש פה ושם בצפון אפריקה מוזיקה שקראת ראי, ראי מיוזיק, שהיא קרובה, אבל זו מוזיקה שמאוד ייחודית לישראל, ויש כמה דברים ש... יש אותם פה במוזיקה הזאת ואין אותם באף מוזיקה אחרת בעולם. למשל נגינת הגיטרה של הגיטריסט שנקרא, שקורא לו קיסר, זה משהו שאין... בן מוש. אין אותו באף מקום בעולם. זה משהו מאוד ייחודי לנו. השימוש בכל האלמנטים שיש במוזיקה המזרחית הוא דבר שאני לא מכיר מאף מקום אחר. כן, אבל... את ההשפעות אני מכיר, אבל לא את התוצאה. לא התוצאה הזאת. כל מוזיקה... של כל מקום היא תוצאה של כמה השפעות, אבל התוצאה הזאת לא קיימת באף מקום. זה, ושאר הדברים שעושים בארץ, שהם סוגים שונים של השפעות מאוד שקופות, של דברים שקורים, שמתכתבים עם ארצות המערב, הם בעברית, אז הם ישראלים, אבל הם לא ייחודיים לישראל. כי הם מתכתבים עם משהו שהוא נולד ונוצר בסביבה אחרת, מסיבות אמיתיות, ואנחנו סך הכל מושפעים, כי אנחנו... פתוחים אל העולם, ואנחנו מאמצים ומתכתבים איתם. אבל זה לא מאוד ייחודי. מה שאני רוצה להגיד, שכל דבר הוא השפעה של דבר אחר, שמושפע ומתגלגל ונהיה נכון למקום ולזמן, כאילו... למשל, המוזיקה הזאת, למשל, של הגיטרה הזו, שהוא דיבר עליה, אני חושב שזה התחיל באריסן, למשל. הוא הביא את הגיטרה שמנגנת... שמנגנת את הבוזוקי, אבל דרך גיטרה חשמלית, דרך מגבר, דרך סאונד מאוד מיוחד. נכון. משהו שלא על איזה, בוא נאמר, בארץ תקדים. זה אומץ, וזה הפך להיות ממש שפה של הרבה גיטריסטים, מהסוג הזה של מוזיקה מזרחית, ובכלל. נכון, נכון. בעניין הזה, זאת אומרת, אפילו, איך שמגיעים למוזיקה היוונית. אנחנו מגיעים למוזיקה היוונית דרך הדלת האחורית, כאילו, כי... כאילו, מה שאריסן נחשב ביוון, אני חושב, הוא נחשב לשוליים של המוזיקה היוונית, אני חושב. גם שם הוא היה שוליים. אם אני לא טועה, מקווה שלא. איך אתה אישית, אתם נחשבים, זאת אומרת, לכולנו אתם המוזיקה הישראלית, זאת אומרת, אז כאילו, מה ההשפעות? איך אתם מרגישים בעבודה שלכם? אני יודע שזה משתנה כל יום. אני יכול להגיד, זאת אומרת, להעיד על עצמי, אני יכול להגיד שאני מושפע דבר ראשון מהמוזיקה היוונית ומהלדינו. זה מוזיקה שההורים שלי שמעו בבית, זאת אומרת, תקליטים, זה מה שהם שמעו. ופה ושם, רדיו, אתה יודע, המוזיקה הישראלית שהייתה אז. זו השפעה הראשונית. ואחרי זה כמובן, הדברים הנוספים, הרוקנרול, אלוויס, קליף, מה שהיה לפני ואחרי, ביטלס, כל הלהקות של... שנות ה-60. שנות ה-60, זה כל ה... זו ההשפעה שלי, לפחות. ושלך? שלי, השפעות המערב, של המוזיקה המערבית, הן דומות מאוד להשפעות של יהודה. אנחנו גדלנו באותה תקופה, שמענו אותם תחנות רדיו ואת אותם תקליטים. ההשפעות מהבית הן יותר השפעות של מוזיקה רוסית, שונסונים צרפתיים,
שההורים שלי שמעו כשקיבלנו את הפטיפון הראשון. ועם השנים אני עצמי נפתחתי ושמחתי להיפתח להקשבה לכל מיני סוגים של מוזיקה, מכל מיני מקומות בעולם שסקרנו אותי, שדיברו אליי. יש סוגים של מוזיקה שעד היום עדיין לא מדברים אליי, לא הצלחתי להתחבר אליהם, אבל יש הרבה סוגים של מוזיקה, בעיקר מהאזור שלנו, שמאוד התחברתי אליהם. מוזיקה יוונית, מוזיקה טורקית, מוזיקה פרסית, מוזיקה בולגרית, דברים שמהסביבה שלנו. פחות, למשל, למוזיקה ערבית. עדיין לא הצלחתי לגמרי, נגיד, להגיד שאני מחובר רגשית לזה. מעניין אותי לשמוע, אבל זה עניין אינטלקטואלי ולא רגשי. רגשית התחברתי מהר מאוד, מרגע שנפתחתי, דווקא למוזיקה... אני חושב שהמגבלה שלך בהתקשרות היא די... יכול להיות בגלל השפה. כי המוזיקה היוונית והערבית מושפעות אחת מהשנייה נכון, נורא. אני מעדיף את המוזיקה היוונית שמושפעת ממוזיקה טורקית או ערבית, למרות שאני לא מבין את השפה. יש הרבה סוגים של מוזיקה שלחלוטין אני לא מבין אף מילה, אבל עדיין אני יכול למצוא את עצמי מרוגש או נדלק, כי זה פשוט עושה לי את זה. כשהייתי ילד ושמעתי מוזיקה באנגלית, גם לא בדיוק הבנתי על מה הם מדברים, אבל משהו שם הדליק אותי מאוד. זהו, אני חושב שכל אחד פה בארץ הוא קצת ספוג של הרבה דברים, וכל אחד יש לו איזשהו פתח לדברים שהוא נותן לעצמו לגיטימציה להיפתח אליהם. לי זה מה שקרה. בזכות יהודה אני נפתחתי למוזיקה יוונית, ובזכות ההתפתחות למוזיקה יוונית פשוט נפתחתי לכל מיני דברים מהסביבה, כי מוזיקה יוונית מושפעת ממוזיקה טורקית, ו... שמעתי מוזיקה פרסית במהלך השנים, ובולגרית, וכל מיני דברים שמהסביבה של אירופה שקרובה לאסיה. מוזיקה אפריקאית, למשל, לא הצלחתי להתחבר עד היום. לקצב? גם לא לקצב? למוזיקה אפריקאית תאורה. לא הצלחתי להתחבר רגשי. מה הייתה השאלה? לא, להשפעות. כן, לא, עכשיו דיברנו על השפעות. יש משהו גם שהוא... כאילו ישראלי כזה, ללא השפעה, כאילו ישראלי טהור, כמו שאני יוונית, ערבית, יש דבר כזה? אני... לא, אין. כמו שתגיד לי שיש, אם יש סופר שהוא ישראלי, שהוא לא מושפע משום סופר אחר, משום מקום אחר. לא. זו דוגמה. לא. אני שואל משהו אחר. השאלה, כמו שתאולי, יש מוזיקה יוונית, יש מוזיקה זה, האם יש גם משהו שהוא מוזיקה ישראלית? לא. לא יכול להיות גם. לא יכול להיות דבר שהוא ייחודי מבחינה תרבותית, בפרק זמן קצרצר, זה פסיק בהיסטוריה, 50 שנה זה אפילו פסיק בהיסטוריה, זה לא יכול להיות. כשאנחנו מדברים על תרבות יוונית, אנחנו מדברים על תרבות של מאות שנים, של התפתחות של כלי נגינה שיש שם, של התפתחות של כל כך הרבה תרבויות שהתערבבו והשפיעו שם מהלך של מאות שנים. כשאנחנו מדברים על תרבות אמריקאית, אנחנו יודעים שאנחנו מדברים על תרבות של עבדים קושים שהביאו אותם משהו, על תרבות של עירים שהביאו אותם משהו, לפני מאות שנים, של מקשה שנוצרה במהלך מאות שנים, כנה לגבי ספרות וכנה לגבי כל תופעה תרבותית, זה לא יכול לקרות ב-50 שנה. ובדורנו, אנחנו לצערנו חיים בעידן שבו ההשפעות המערביות מוכתבות אלינו בצורה כמעט טוטליטרית, בגלל שיש היום ערוצי טלוויזיה שפתוחים, ובגלל... כל השוק של התרבות האמריקאית, האנגלו-סקסית והאנגלית, שולט בעצם בתרבות המערב בצורה ללא עוררין. אין פה היום השפעות של שבטים שיביאו את זה, או קרובי משפחה. זה פשוט מוכתב וזהו. קשה לי מאוד להגיד שכרגע יש משהו שהוא מאוד ישראלי. יש אבל... תראה... אם נלך אחורה למוזיקה הביזנטינית, היוונית ובכלל, אז אני חושב שיש שם גם את המוזיקה היהודית, עם הקלרנית, את הסאונד, את ההשפעות. אני חושב שגם שם יש את ה... מה זה כאן מוזיקה יהודית? יש מוזיקה יהודית שהייתה בהמון מקומות בעולם, היו יהודים, ולכל כל קבוצה יהודית אימצה לעצמה את הסביבה. היהודית, כשאני אומר יהודית, זה... קלייזמרית. הם לא הושפעו מהיהודים, היהודים הושפעו מהם. אנחנו... מי זה הם? תושבי המקום. לא חושב שהם חושבת תרבותית, מוזיקלית, הם הושפעו. שאני שמעתי לראשונה מוזיקה מהאזור היותר מקדוני של יוון, מהאזור הצפוני, ושמעתי פתאום מוזיקה חסידית, אני הייתי עמום, קלרינטים, סלסולים, שירה,
וחקרתי ובדקתי, ואמרו לי, זה מוזיקה שקיימת מאות שנים. היהודים באו ולקחו שירים שלנו וכתבו להם מילים משלהם, והשתמשו באותם כלים ובאותם כלבושות. אי אפשר לדעת מי לקח ממה ומי ימציא. למה אי אפשר לדעת? בטח שאפשר לדעת. כי אני חושב שהשפעות זה... בוא נלך אחורה, אחורנית, אחורנית, אחורנית. הכל מושפע והכל מתגלגל, וכל בן אדם עושה מדבר אחד עוד משהו נוסף, והוא מעביר לבן אדם שמושפע, שמוסיף עוד דבר למשהו נוסף, וככה זה נוסע וזה נוסע, ואנחנו עכשיו מגיעים לשנות 2000, שכל הדבר הזה נכנס לתוך מחשבים, ולך תדע מה יצא משם. אז לא יודעים כבר מי מושפע ממי. ובכל זאת, אנחנו שומעים אתכם, ואנחנו נראה, זה מוזיקה ישראלית. מוזיקה ישראלית? היום אפשר להגיד שזה סוג של... שאלה קשה. היום אפשר להגיד שזה סוג של דבר שיש בו שילוב של כמה דברים שבמהלך, נגיד, ה-30 שנה האחרונות התנקזו לאיזשהו דבר אחד. ואתה יכול לשמוע, נגיד, אצל יהודה, שילוב של אלמנטים ים תיכוניים עם אלמנטים מערביים בדרך של יהודה, דרך הספוג, דרך המסננת של יהודה. אצל אהוד בנאי אתה תשמע את אותן השפעות, אצלו זה אולי השפעות פרסיות עם השפעות מערביות, מתנקזות בצורה אחרת. אצל שלמה בר, אתה תשמע את זה אולי יותר פיוריסטי, יותר טהור, השפעות ערביות וצפון אפריקאיות משתלבות בכל זאת עם משהו שהוא גם שפה כנראה פה, מתנקז בצורה אחרת. כל אלה הם דברים שהם כבר ישראלים, אבל להגיד עדיין שזה ישראלי, כמו שנגיד גוספל, זו מוזיקה אמריקאית, נורא קשה להגיד דבר כזה, עוד אין את זה. עוד אין את הדבר המוצק הזה, והוותיק, או קאנטרי אמריקאי. או רמבטיק או יווני. אין לנו עוד את הדבר. אנחנו רחוקים משם. גם לא יהיה בשנים הקרובות. לא יהיה. לא יהיה. אני חושב שאם זה יקרה, זה אחרי שכבר לא תהיה... לא תהיה עלייה וכל מיני עדות שמתערבבות זה בזה, מתערבבים זה בזה. לא יודע. זה בעייתי, כי אנחנו פה מלא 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 אנשים עם סוגים, עם כל הרבה מוזיקות שונות והשפעות אחרות שעכשיו רק... זה קור היתוך. זה מה שקורה. זה קור היתוך שמתוכו, אני חושב, תצמח המוזיקה הישראלית. עוד הרבה הרבה שנים. נגיד, לעברית יש השפעה? אני חושב שכן. כל מוזיקה שבאה בשפה שונה, עדיין, זאת אומרת, אני חושב שהעברית היא זו שמתוך קור ההיתוך הזה, היא השפה שתצא החוצה. כן, אבל בוא נדבר לעברית קצת. איך אתה מרגיש שמשפיעה מוזיקלית העברית? תראה, לפעמים, נכון לעכשיו, זה בעייתי, כי יש כזה את החטא ואת ה... אבל אני חושב שיעקב יכול לשאול על השאלה הזאת יותר טוב ממני, כי הוא איש... תוותר על השאלה הזאת. אני יד לא, כי לא דווקא, אני... יעקב כמובן, אני אתייחס לזה. אבל דווקא כאילו מבחינת קצב, למשל, אין ספק שהצרפתית, השנסונית, נובעים בגלל הצורת הצרפתית העברית, מולד... להם יש את הרייש, לנו יש את החטא. לא, זה סאונד, זה צליל. מעבר לצליל, באמת יש בעיה שעברית היא שפה נורא מרובעת. החלוקה של העברות, היא לא עגולה, היא לא רכה, היא קשה, נוקשה ומאוד מרובעת. הלוואי והייתי יכול להביא לך דוגמה, אבל חיתוך הדיבור של השפה העברית הוא נוקשה. החלוקה של העברות על פני הקצב הוא מאוד קשה, הוא מאוד נוקשה, מרובע. זה משפיע כמובן מאוד. מעבר לצליל, חטא ועין זה רק צליל. אם נתעלם מהצליל, יש משהו במרובעות של השפה, שהוא לא דומה למשל לאנגלית, או לאיטלקית, ששפות מאוד רכות ומתגלגלות. אבל עדיין שפה זה כלי נוסף. כלי נוסף כן, אבל שפה יש לה השפעה. שפה יש לה צליל וקצב, יש חיתוך דיבור. כשאתה שומע ספרדית, אתה שומע איזשהו קצב דיבור. כשאתה שומע איטלקית, אתה שומע איזה משהו אחר.
אני שומע לפחות, או אנגלית. זה מה שאנשים עושים, זה מה ש... מה ש... מה שזמר או אמן יסיים השפה, אפשר גם לעשות בעברית. עכשיו, מעבר להכל, יש עוד... מעבר למוזיקליות של שפה, יש... השפה שלנו היא שפה צעירה, היא שפה חדשה, מתחדשת. היא גם שפה של... בקושי מדברים אותה 100 שנה, כפי שאנחנו מדברים אותה היום. היא גם משתנה כל הזמן, היא מתאווה. היא לא שפה שיש לה 500 שנה אחורה שייקספיר. שפה נורא חדשה. היא לא עסיסית מספיק, יש המון מילים שאין בכלל בעברית. והיא גם שפה שמייצגת את הדוברים אותה. אנחנו יודעים הרי שמבחינה, שיש איזו תרבות הבעת רגשות, למשל, לישראלי. משהו שדור הפלמח, אנחנו איכשהו משתחררים ממנו, אבל עוד יש איזה סוג, נגיד, של הבעת רגשות מוגבלת. לא להתרגש יותר מדי, לא להביע יותר מדי רגשות, שמה נחשוף חולשות. דבר שלמשל בשפות אחרות לא קיים, שפות עסיסיות וותיקות. יש מגוון מאוד גדול של צורות הבאה. ישראלי טוב וגזעי זה ישראלי שהוא יותר מחוספס, נגיד, וצונן וקריר, ולא בהכרח נשפח מרגשות. זה משפיע כמובן גם על המוזיקה. לכן קל הרבה יותר לשמוע מוזיקה, למצוא מוזיקה, שיש בה הרבה יותר הבעת רגשות, מילים ומוזיקה, או ביוונית, או באיטלקית, או בספרדית, או באנגלית, או בצרפתית, והרבה פחות בעברית. סליחה? גם. לא יודע אם רק שמלץ, אבל... לא, כאילו איזה מין... אולי איזה אנטיטזה... אבל גם במוזיקת הקסטות יש איזה סוג של מוגבלות בגלל השפה, אני חושב. למרות ששם יש נטייה יותר להביע רגשות, אבל זה עדיין נורא מוגבל במעט מילים. אין הרבה מילים, אין יותר מדי מילים לכל מיני גוונים של הבעת רגשות. כך אני מרגיש לפחות, וכך אני חושב. בעברית עדיין יש את המגבלה גם של השפה, שהיא ענייה, עדיין היא דלה, וגם של המנטליות. הרי השפה מייצגת איזושהי מנטליות. המנטליות הישראלית היא מנטליות מחוספסת מאוד. לזרים שמגיעים לישראל אנחנו נראים מאוד מחוספסים, גם נשים וגם גברים. בקושי מביעים רגשות, וכשמביעים אותם זה בצורה מאוד מתונה וחוספסת, קולית. אנחנו לא ממהרים להישפך ו... אתה אומר על העברית שהיא שפה ענייה, ויש בזה משהו, מצד שני יש את הפנה. דלה, כן. יחסית לאנגלית. כן, או לצרפתית, או לשפות ותיקות, ומאוד עשירות עם שפות שהולכת מאות שנים אחורה. סליחה. אני מסכים איתך, לא, אבל מה לגבי למשל הקשר עם העברית התנ"כית, נגיד, זאת אומרת, זה לא נותן איזשהו עושר, איזשהו אסוציאציה. העברית התנ"כית היא עברית שאנחנו לא משתמשים בה כמעט, פה ושם יש מילים, אבל העברית של היום עברה המון גלגולים במאה השנים האחרונות, אנחנו כבר, השפה של שאנחנו מדברים היום תשמע מאוד זר למי שהיה פה לפני 50 שנה, נכנסו המון מילים, המון סלנגים, נוספים המון דברים שנולדים כתוצאה מהחיים פה. ומהערבוב של כל העדות וההווי שנוצר, וזה עוד ימשיך לקרות. בשפות אחרות זה כבר קרה במהלך מאות שנים, העסיסיות הזאת שלנו עדיין אין. אנחנו רק מילים שאנחנו אומרים אותם שנתיים, ואנחנו כבר רגילים להגיד אותם כאילו מהשרבול. לפני 5 שנים לא אמרנו כל מיני מילים, יש מילים שלפני 10 שנים לא אמרנו, יש מילים שלפני 15 שנה לא אמרנו, לא בגלל השפעות טכנולוגיות, בגלל סלנגים שבאים מהצבא ומכל מיני מקומות, וזה נכנס פתאום, אתה יודע, מושגים כמו חבל על הזמן, עד לפני 3 שנים זה היה משהו אחד, היום זה משהו אחר לגמרי. דברים, אתה יודע, זה כל הזמן קורה. השפה הולכת ונהיית עסיסית, זה קורה לאט, אבל זה כך המון זמן עד שהשפה תהיה באמת, אתה יודע, עשירה ומגוונת, ולכל דבר יהיה המון דרכים להגיד אותו. וזה כמובן משפיע על המוזיקה. נמשיך בעניין הזה של הכל היתוך, שאתה קראת לזה, ידע. אם נעבור ככה אליך אישית, מה כור ההיתוך הפרטי שלך? זאת אומרת, אולי תראה לנו כאילו איך זה הולך, איך זה קורה, זאת אומרת, איך זה נוצר המוזיקה, איך? איך זה נוצר? כשאתה סופג, בוא נאמר, בילדות שלך, סוג מוזיקה אחד, ואחר כך אתה נפתח לעוד השפעות ולעוד השפעות, ואתה גם מתחיל לנגן את המוזיקה הזאת. אז כמובן שהדברים שאתה נמשך אליהם בדרך כלל,
הם יכולים להיות לכיוון אחד, אבל ההשפעות מתלוות בסוג מוזיקה הזה שאתה הולך אליו, שאתה נוגע בו. ולפעמים גם חוזרים אחורה כדי לגעת בשורשים, דרך הנגיעה האחרת, בוא נאמר החדשה. זאת אומרת, אם ניגנתי חשמלית וחזרתי דרך הגיטרה החשמלית למוזיקה היוונית, לבוזוקי, דרך הגיטרה החשמלית, זה כבר נהיה משהו אחר. אז על זה אני מדבר, על קור ההיתוך הזה, שהוא... איזה דוגמה כזאת ככה שנראה קצת? חשמלית? לא, אתה קוסטי. למשל, אם אתה... היה פה מפרט. יש לך? למשל, דבר כזה. זה נשמע יווני לגמרי, אז אם אתה... זה כבר נהיה... גם זה וגם זה. זו דוגמה, למשל. דוגמה אחת. ואיך זה נניח מתחבר לשיר שלך? או ש... כשאתה מדבר על שיר ש... על מה? שיר כשהוא נולד, לפחות אצלי, אני לא מתכנן אותו, אני לא אומר, אני עכשיו אכתוב שיר כזה או שיר כזה. אין דבר כזה. זאת אומרת, אצלי לפחות. זה יוצא, זה יוצא ממקום... אפשר להגיד שהוא אולי לא מודע. לא, אבל אתה יכול לתת את הדוגמה של חופשי, יש קטע כזה... דברים שיוצא לך באופן טבעי. חופשי לא... באופן לא מודע. חופשי למשל. יש ריף שנקרא. זה. לא. זה ריף יווני בעצם. זאת אומרת, אם לוקחים... הוא עשה לו שם משמרת לילה, שהוא יווני ערבי. גם משמרת לילה, אבל יש עוד... אתה יכול לראות את זה. דוגמה. כלי, כן. טוב, זה כלי שהוא בכלל... יש לך מפרט? כן. גם, זאת אומרת, גם על זה אתה יכול לנגן מוזיקה שהיא יוונית. זה בגלמה, דרך אגב. גם בזה אפשר לגן... וכבר אני מקבל סוויץ' למשהו אחר. אז אני חושב שההשפעות זה דבר מאוד חשוב בתוך קור ההיתוך. קור ההיתוך זה דבר שנמצא בתהליך כמובן, אבל באמת, אם באמת מותר לקרוא למשהו ישראלי, זה לדעתי רק לדברים, רק לדברים שמנקזים לתוכם את כל ההשפעות שיש כאן. זאת אומרת, גם את מה שהביאו לכאן כל אותן עדות שהגיעו לכאן, והסביבה הטבעית, שזה המוזיקה הערבית, וגם מה שמגיע דרך הרדיו מהעולם המערבי. זאת אומרת, כל מי שבעצם... מחבר את הדברים האלה באיזושהי צורה ועושה עם זה משהו, אפשר להתחיל להגיד שזה התחלה של מוזיקה ישראלית. נגיד, מה שהזכרתי קודם, אהוד בנאי, יהודה בדרכו, טיפקס בדרכם, להקת הסמכות, שלמה בר, שהוא מהכיוון היותר פיוריסטי. הדברים האלה, וכמובן, מה שאמרתי קודם, מוזיקת הקסטות המזרחית, שהיא שילוב מאוד מעניין של... אפילו... כל אחד נותן משקל להשפעה אחרת.
אלה הדברים הכי ישראלים בעיניי. תראה, אפילו כוורת למשל, יש להם בזמנו, את, כן. בזמנו יש להם את הקטע התמנון היתר. היתר. כן. זה גם... יש שם כמה השפעות. השפעה מזרחית, של, כן. של מוזיקה מזרחית. אני מעריך שאתם יושבים לעשות דיסק או תקליט או שיר, אתם לא אומרים, טוב, אנחנו נעשה עכשיו צעד חדש במוזיקה הישראלית. לא חושבים על זה ככה. לא, אני בטוח שלא. אין שיקולים. לא, אני אומר, אני מעריך, אני בטוח שלא, כמו שגם בקולנוע, זה לא... אבל, אתה אמרת קודם שבאמת אתה עוד לא יודע מאיפה בא השיר, זאת אומרת, זה נשמע קצת רומנטי. זה באמת ככה? אין פה עניין. גם בגיל יצירת אומנותי כל כך גבוה? אני לא חושב... אני חושב שכששיר נולד, אז מקשיבים לו. זאת אומרת, אני חוזר אליו, אני מקשיב לו, ואני נוגע בו שוב, דרך מקום אחר, ועוד פעם, ועוד פעם. שיר שמרגש אותי, שיר שנוגע בי, שיר שעושה לי משהו, שמצייר לי נופים, שמצייר לי תמונות, שנוגע בי, אז... אני ממשיך לגעת בו. ואז באות המילים, והכניסה לאולפן, והחיפושים, כדי לצייר את מה שהשיר מכתיב מההתחלה. מהרגע שהוא נולד, יש משהו בשיר שהוא מכתיב לך משהו, ואתה צריך למצוא ממש כמו תמונה, אתה הולך ונוגע ומצייר עוד קו, עוד קו, מתרחק ומסתכל, וככה. זאת אומרת שהשיר נולד, זאת אומרת, כשאתה אומר, הוא פשוט נמצא בך, איך שאתה מקשיב לו, אתה מקשיב לו? אני מאמין שהכל נמצא באיזשהו מקום, ואנחנו איזשהו, זאת אומרת, למי שיש את האנטנות ואת החיבור הפנימי להגיע לאיזשהו מיצוי עצמי דרך ההשפעות, דרך כור ההיתוך, או השד יודע מה. אז ככה זה, משם זה בא, אני חושב. אני עוד רוצה טיפה על הנקודה הזאת רק להבין. זאת אומרת, כששיר נולד, כשאתה למשל קם בבוקר, שבאמצע היום, אתה כאילו שומע משהו? אני לא שומע כלום, זאת אומרת, אני... יש משהו ש... אני פשוט מגיע, פותח טייפ, ומתחיל לנגן, ואני מקליט. אני הרי לא קורא תווים ולא כותב תווים, אני לא בא למוזיקה דרך הכתיבה... של תווים. אני בא מהמקום של הרגש, מהבטן. ואני מקליט, ואני שומע, ואני... זאת אומרת... זהו, ואז אני... יש דברים שיוצאים וחוזרים לפח, כאילו... אני לא אגע בהם. ויש כאלה שכן. המוזיקה שלך היא... אמצעי נורא חשוב גם בשבילך, בעצם להתמודד עם כל המחאים, הקשיים, עם הטראומות, אנחנו מכירים את הדיסקים שלכם ואת הנושאים שאיתם אתם מתעסקים. המוזיקה קודם כל היא שפה, זאת אומרת, היא משהו שאת... המוזיקה היא שפה, זאת אומרת, זה משהו שאתה רוצה להגיד, ואם אין לך להגיד את זה, אתה לא יודע איך להגיד את זה במילים, כי יש דרך להגיד במילים ויש דרך להגיד גם במוזיקה. כשהשילוב של מה שיש לך להגיד דרך מוזיקה ובחיבור של המילים שהוא שלם, אז זה הדבר ש... מבחינתך הוא שלם. זה קרה לכם כאן. אנחנו עובדים על זה קשה, זאת אומרת, זה לא קל להגיע למקום הזה של... לשלמות הזאת שאתה יודע שאתה באולפן ואנחנו עובדים ולפעמים אתם מנסים תפקיד כזה או תפקיד כזה ויש דברים שלא יעזור. כשהם לא מתחברים, הם לא מתחברים. יש משהו שמקיא דבר זר מתוך שיר, מתוך עיבוד של שיר. זאת אומרת, מה שנשאר, זאת אומרת, בעבודה שלנו בדרך כלל, זה משהו שהוא... שלם. אנחנו מנסים לגעת בשלם, וגם אבל אף פעם, כאילו, אנחנו רק על יד, ובסוף כשמגיעים לזה, אז זהו. זה השלם שלנו. זה יכול להיות אחרת. אתה
מישהו אחר היה נוגע בזה בצורה אחרת. או אתה בעצמך, כעבור כמה שנים, תיגע או, בזה. או זה. שאני כמה שנים אחרי... אתה עושה את זה אחרי. או כמה שנים אחרי, אני חוזר לשיר במקום אחר. עכשיו, בחוויית היצירה הזאת, זאת אומרת שיש השלב של עד שנולד השיר, עד שהוא קיים, לא שנולד, עד שהוא כבר מוכן. עכשיו, שלב ההופעות, זאת אומרת, מה המשמעות שלו? זאת אומרת, ולא נדבר על הצדדים הכספיים וכל הכל, נדבר על הצדדים, על החוויה המוזיקלית, זאת אומרת, להופעה, יש לה משמעות בשבילך? מאוד. זה... זה הקשר שאתה... זאת אומרת, אתה לא מגיע דרך רדיו או דרך טלוויזיה, אתה... זה קורה בו זמנית, אתה בקשר... אתה בקשר, אתה מתקשר עם האנשים בו זמנית. וזה, זאת אומרת, זה לגעת בשיר במקום שהוא נולד, כל פעם מחדש. וזה כיף, זה מרגש, זה... לפעמים זה גם מפחיד קצת, כאילו, לעמוד על במה ולתקשר, ותמיד להיות במיטבך, כאילו... זה לא קל. אז אתה אומן שאוהב להופיע. אני אוהב מאוד להופיע, אבל כשאני מרגיש שאני ממצא, כשאני מרגיש שאני כבר חוזר לבמה ואני עומד, ואני... תנו לזה לעבור.